אז הרגשתי פיצוץ נוראי. אני נזרק הצידה, נופל. מרגיש את כל הרגל בוערת, מרגיש מכה רצינית בעין. פתאום אני זוכר שמע ישראל כזה, בכוונה. כאילו, שמע ישראל, השם, אלוקנו, השם, אחד. ככה ממש בכוונה, כאילו... ממש כמו בסיפורים. ברגע שאני שומע את השמע ישראל הזה, בעצם אני מרגיש שכאילו הוא מאיר אותי להגיד את זה גם. כאילו, ופתאום קופץ לי בראש כזה, כאילו איך לא חשבתי על זה קודם להגיד את זה, זה הדבר הראשון. באלף אב, תפשין סנחבב, 26/7/2006, בבין ג'אבל שבדרום לבנון, התנהל אחד הקרבות הקשים ביותר של מלחמת לבנון השנייה. רב סרן רועי קליין, סמגד גדוד 51 בחטיבת גולני, נזעק לעזרתו של סגן עמיחי מרחביה, מפקד המחלקה, שנפצע אנושות ומאוחר יותר מת מפצעיו. רועי קליין פקד על החיילים לירות ולזרוק רימונים, בעוד הוא והקשר שלו מנסים להעלות את מרחביה הפצוע על אלונקה. קליין החל להתרומם מקריאתו ליד האלונקה, כשלפתע ראה רימון מושלך לעבר חייליו. בלי לחשוב פעמיים, הוא השליך את עצמו על הרימון, זעק שמע ישראל ונהרג בהתפוצצות הרימון. הוא נקבר למחרת ביום הולדתו ה-31, ועל מעשה זה הוא זכה לאחר מותו בעיטור העוז. יציאה מן העולם, פטירה מן העולם, תוך אמירת קריאת שמע, אם מנהג נהוג בכל קהילות ישראל, יש לנו תיעודים עליו לכל הפחות כבר מאות של שנים, ולמעשה הגמרא אומרת על יעקב אבינו, בגמרא במסכת פסחים דת ונובב, שהשבטים אמרו על מיטת מותו של יעקב אבינו את קריאת שמע, והוא ענה אחריהם ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אבל מלבד אמירת שמע שנאמרת על ידי אנשים לפני פטירתם, ודומה במהותה לקריאת שמע שאומרים על המיטה, כלומר קריאת שמע שמבטאת את האמונה שלנו בקדוש ברוך הוא שבידו אנו מפקידים את רוחנו, את האמונה שלנו שהמיטה היא דומה לשינה, כיוון שתהיה אחריה התעוררות מחדש, את ההכרזה שלנו שאנחנו מקבלים עלינו את עול מלכותו של הקדוש ברוך הוא. מעבר לכך, ישנה את ההכרזה המיוחדת של קריאת שמע שקשורה דווקא לנופלים, למתים, על קידוש השם. והמקור אליה הוא בגמרא בברכות, בדף סמך א' עמוד ב'. הגמרא מספרת את סיפורו של רבי עקיבא שהוציאו אותו הרומאים להריגה. ובשעה שהוציאו את רבי עקיבא להריגה, זמן קריאת שמע היה. והיו סורקים את בשרו במסרקות של ברזל. והיה מקבל עליו רבי עקיבא עול מלכות שמיים. אמרו לו תלמידיו, רבינו, עד כאן? אמר להם, כל ימי הייתי מצטער על פסוק זה. בכל נפשך אפילו נוטל את נשמתך. אמרתי, מתי יבוא לידי ואקיימנו? ועכשיו שבא לידי, לא אקיימנו? והיה מאריך באחד עד שיצתה נשמתו באחד. יצתה בת קול ואמרה, אשריך רבי עקיבא, שיצאה נשמתך באחד. בעקבות רבי עקיבא, אנו שומעים וקוראים על קדושים נוספים שבחרו למות על קידוש השם, כאשר שמע ישראל בגרונם, בגזרות תתנו, מה שנקרא מסעות הצלב, וכך לאורך של מאות מאות בשנים, בפרעות ורציחות נוספות, כאשר יהודים בחרו למות על קידוש השם. אם אנו באים לשאול את עצמנו, מה תפקידה של קריאת שמע ברגע כזה? אני חושב שהתשובה היא מעבר לתפקידה של קריאת שמע בעת פטירה רגילה, אם אפשר להגיד את זה, של אדם מן העולם. מדוע? מותו של אדם, בדרך כלל, הוא רגע של תבוסה. תבוסה של צלם האלוקים, של כוח החיים, של נשמת אלוקים חיים שיש בכל אדם, והכוח הזה כושל כביכול אל מול פני המוות. האדם נעשה מאדם פעיל, חי, יוצר, קיים, לגוויה, לבשר בלבד, שאחרים עושים בגוויתו כרצונם. כמו שמנסחים את זה חכמינו זיכרונם לברכה בתוספתא במסכת שבת, היה רבי שמעון בן אלעזר אומר, אפילו קטן בן יומו, כל עוד הוא חי, אין משמרים אותו לא מן החולדה ולא מן העכברים, שהכלב רואה אותו ובורח, נחש רואה אותו ובורח. ואפילו כשמת אוג מלך הבשן, צריך לשמר אותו מהחולדה ומן העכברים. אז המוות הוא רגע של חידלון,
לכאורה הדבר הזה נכון עוד יותר כאשר אדם נהרג על ידי אויבו שמשתלט עליו, שמתגבר עליו, שעושה בו כרצונו. אבל המוות על קידוש השם, שנעשה מתוך החלטה מודעת, שאדם מוסר את נפשו, על קדושת השם, על, להבדיל, על קדושת עם ישראל, על קדושת ארץ ישראל, הרי שהמיטה הופכת מגורל שנופל על האדם, לייעוד שהאדם בוחר בו, כמובן, הוא היה מעדיף לחיות. אבל כמו רבי עקיבא, שאמר, מתי יבוא לידי, ואם אצטרך מקרא זה הקיימנו. זהו תפקידה של קריאת שמיים כך, להפוך את הצד, את האדם שנראה כאילו הוא נהרג, שמשהו קורה לו, שהוא סביל, קריאת שמה אומרת, אני בוחר. המובס הופך לגיבור, הגורל הופך לייעוד. ייתכן שלגבי חייל שנופל, לא רק הרוג, על קידוש השם, כמו שהיה לאורך שנות גלותינו ארוכות, אלא חייל שנופל, תפקידה של קריאת שמה הוא אפילו חשוב עוד יותר. הרמב״ם בהלכות מלכים, בפרק ז' הלכת את ו' כותב, מאחר שיכנס בקשרי המלחמה, ישען על מקווה ישראל ומושיעו בעת צרה, וידע שעל ייחוד השם הוא עושה מלחמה, וישים נפשו בכפו, ולא יירא ולא יפחד. הרמב״ם אומר שמלחמה שאדם עושה, כמו מלחמה שבני ישראל עושים, הם מלחמה על ייחוד השם. האויבים הצרים עלינו הם אויבים וצרים שלנו, מכיוון שאנחנו מייצגים את שם השם בעולם. וקריאת שמע ישראל וייחוד השם, כאשר חייל לא עלינו נופל בקרב והוא נפטר, כאשר קריאת שמע ישראל על שפתיו, מאשרת שאכן זו הייתה מטרתו, שנפילתו היא לא כישלון, אלא הגשמה של הייעוד של קידוש השם, ולו במחיר הגבוה ביותר שיכול אדם לשלם בחייו. כולנו מקווים כמובן שהדברים האלו לעולם לא יצטרכו שוב לבוא לידי ביטוי מעשי. אבל חכמים כן לימדו אותנו שכל אחד מאיתנו יכול להצטרף, ולו בזעיר אנפין, לחבורה קדושה של מקדשי השם, מרבי עקיבא וחבריו ועד לרועי קליין וחבריו. וכך מביא המשנה ברורה בסימן סמך א' בשם הבח, שהאדם צריך בעת שהוא קורא קריאת שמע לכוון, שיקבל עליו עול מלכות שמיים להיות נהרג על קידוש השם המיוחד, שזהו בכל נפשך אפילו נוטל את נפשך. ועל זה אמר הכתוב, כי עליך הורגנו כל היום. איך יכול אדם להרג כל היום? אפשר להרג פעם אחת. אבל האדם יכול לכוון כל היום, שחרית שמע וערבית של קריאת שמע של ערבית, לכוון שהוא אומר בכל נפשך, אפילו נוטל את נפשך. לכוון שהוא מוכן, אם יהיה צורך, חלילה, למסור את נפשו על קידוש השם. ובכוונה זו יקראנה באימה ויראה ורטט וזיה. אני לא יודע אם אנחנו יכולים וראויים לכוון כוונה זו בכל יום. אבל היום, יום הזיכרון לחיילי מערכות ישראל, מחר יום העצמאות, בתפילת ערבית שמחברת בין שני הימים הללו, נכוון לפחות בה, גם אנחנו, בשעת קריאת שמע, בכל נפשך, אפילו נוטל את נפשך. בהחלטה של אלפית שנייה. כשהפציע שחר, קופץ על הרימון, נפגע. הרופא, הוא חילץ פצוע מאש. כשהושלך רימון בגופו זוכך, להציל לחיים הוא ביקש. אז ארץ מי את דמעותיה אל מול קידוש השם כבשה. וכשקרא שמע ישראל, הרוח חרש את שמו נשא רואי השם. שמור עליך, אל תום דרכיך, אל אוסך, אל ארץ בי, שנשמתך שזורה לנצח בבגד יומה. אל ארץ בי, שנשמתך שזורה לנצח בבגד.